אצלנו בבית, שבת בבוקר הוא זמן משפחה. כמעט תמיד זה נגמר בהכנה של עוגה או מאפה מלוח. מיד נאפה כאן עוגת תפוזים של סבתא, עוגת פירות זריזה שכל אחד יכול להכין, מאפה שמרים עם טרת וגבינות, ועוגיות קינמון דקיקות ואפילו בריאותיות. תחממו תנורים, מיד מתחילים. קוראים לי מיקי, ומהיום שאני זוכר את עצמי אני אוהב לאפות. גדלתי בבית שכולו היה אפוף ניחוחות מאפים, עוגות ועוגיות, ומגיל צעיר אהבתי לעזור לאמא במטבח. עם השנים, התחביב הפך למקצוע. למדתי בארץ, נסעתי להשתלמויות שוקולד בבלגיה, עוגות וטרינה בצרפת, מציקים בשוויץ, ולבסוף התמקמתי בקונדיטוריה המשפחתית. עכשיו אני כאן, איתכם בתוכנית שכולה קונדיטוריה. נלוש, נערבב, נקציב ונאפה, ואני מבטיח לכם שגם אתם תראו כמה זה פשוט קל וטעים. בואו נתחיל. יש טעמים שאי אפשר לשכוח. כזאת היא עוגת התפוזים הזו. אוורירית עם טעם של תפוז עדין ותבנית של סבתא עם חור באמצע. בואו נלמד. אנחנו דבר ראשון, אחרי ששקלנו את כל החומרים, מתחילים עם הקצפת הביצים. הקצפת הביצים, יש לנו כאן 4 ביצים, שאותם אני מכניס ישירות לקערת המיקסר, ורצוי שברגע שאנחנו מקציפים ביצים, אם בשלמותם או אם זה שאנחנו מפרידים, הטמפרטורה שלהם תהיה תמיד בטמפרטורה של המטבח, יהיה לנו הרבה יותר קל להקציף אותם. לביצים אני מוסיף סוכר חום, אני מתחיל את פעולת ההקצפה ומוסיף את הסוכר תוך כדי, שימו לב. כמעט בתחילת ההקצפה אני מוסיף כבר את כל הסוכר. שימו לב. 5 דקות מינימום, מקציפים את הביצים ביחד עם הסוכר, חשוב לקבל תערובת בהירה וכמובן אוורירית, זה מפתח להצלחת העוגה. לכך אני מכניס פנימה את הנוזלים שהם שמן ומיץ תפוזים טרי. מיץ תפוזים טרי אני מיד עושה על המקום. מיץ תפוזים מ3 תפוזים. זהו זה. יש לי כאן מעבד מזון שיכול גם לחתוך לקוביות, גם להכין בצק. הפעם אני סוחט בעזרתו את המיץ תפוזים שלי. מה שנותר כעת לעשות זה להכניס את המיץ תפוזים ואת השמן פנימה, אבל אני עושה את זה לסירוגין יחד עם החומרים היבשים, שהפעם בחרתי באבקת שקדים, לשקדים ללא קליפה שהם תכונים, והם מעשירים לי כמובן את הטעם של העוגה וקמח. אני פשוט לוקח ומאחד ביניהם בצורה הזו. חשוב שהקמח יהיה מנופה. אני משתמש בקמח תופח, כמובן מנופה, שחומרי התפיחה בפנים. כדי להכניס את הקמח יחד עם האבקת שקדים והשמן והמיץ תפוזים, אני מפעיל את המיקסר במהירות איטית ומכניס פנימה את היבשים ואת הרטובים לסירוגין, שימו לב. מאוד חשוב להוסיף את התערובת גם של היבשים וגם של הנוזלים לסירוגין כדי לשמור על הנפח. וטיפ קטן אליכם, כדי לתת עוד טוויסט נוסף, הפעם אני לוקח ממש קליפות מסוכרות של תפוזים, פשוט מעט מאוד, גם משביח לי את הטעם וגם נותן לי איזשהו מימד של הפתעה. נוסף לזה כמובן, תמיד יעזור לנו זסט של פרי הדר. במקרה הזה אני הולך גם על התפוז וגם על הלימון, לא הרבה. וגם מעט לימון. המכשיר הזה מאוד שימושי, גם בקונדיטוריה אנחנו משתמשים בו הרבה. והתהליך למעשה הסתיים, ערבוב קל, ויש לנו את זה. כבר אני לוקח את התבנית של הסבתא, תבנית כמו סיר פלא, עם חור באמצע. את התבנית בבית אני ממליץ מעט לשמן, עם מברשת, גם בחלק הפנימי, על מנת שהעוגה לא תדבק לאחר האפייה. אני פותח את המיקסר שלי. אוקיי. מרית.
אני לוקח את התערובת המוכנה ומכניס אותה פנימה. אני אומר לכם בשלב הזה לסובב מעט את התבנית ולהמשיך להכניס פנימה פני התערובת. וכל זה מיד ילך לתנור שחומם כמובן מראש ל-170 מעלות למשך 35 דקות. בזמן שהעוגה בתנור, אני אכין גלז מעניין שילך נהדר עם העוגה החורפית שלנו. גלז זה בעצם איזשהו ציפוי, רוטב, שהפעם אני אכין אותו מרימונים. אני משתמש ביין רימונים לבישול, שמיוצר מפרי טבעי ושומר על התכונות התזונתיות שלו. אני שם כחצי כוס. נותן טעם נהדר וגם צבע. לכך אני מוסיף סוכר חום. שוב, סוכר חום גם ממתיק וגם נותן לי בסופו של דבר איזשהו מרקם. כל זה אני לוקח לבישול קל של 3 דקות, מעט שהסוכר נמס ומעט הרוטב מצטמצם. שימו לב. אחרי בישול של 3 דקות, הרוטב שלנו, הגלייז, הצטמצם, הסוכר כמובן נמס, וזה הזמן שאנחנו מכניסים פנימה את הפטל. פטל אפשר בעונה לקבל, לקנות טרי, או כפור, מעט להפשיר, גם יעשה את עבודה אפילו באותה מידה. פטל הולך נהדר עם הרימונים, אפשר כמובן לשדרג את זה עם מעט מיץ לימון, סחוט טרי, כפית 1-2, כמובן אפשר גם גרידה. אם פספסתם משהו, המתכון הזה נמצא באפליקציית המתכונים של ערוץ האוכל, פשוט להיכנס ולבשל. רוטב מוכן, העוגה שלנו מוכנה, הצטננה מעט לאחר, כמובן, אפייה של 35-40 דקות. אני ממליץ להכניס פנימה סכין, לבדוק שבאמת יש לנו מעט פיורים לחים והתערובת למעשה נאפתה. והעוגה מוכנה. לאחר מכן, אני בוחר איזושהי צלחת, אותה אני מניח בצורה הזו. ובזכות השימון, העוגה נחלצת בקלות. שימו לב איך העוגה שמרה על הנפח שלה, גם קיבלה למעשה פיגמנט מאוד יפה. על העוגה אנחנו שמים מעט אבקת סוכר, ופרוסה מן העוגה. עוד צלחת להגשה. מעט מהגלי שלנו לצבע וכמובן לטעם. תסכימו איתי שאין כמו העוגה הזו לקפה של שבת בבוקר. פשוט קל. תפוזים, ריחני, חורפי, כבר ממשיכים למתכון הבא. תהנו. אם כבר תוכנית לשבת בבוקר, מתכון נפלא של פיננסייר פירות שאפשר להכין בכמה רגעים. מתכון זריז לשבת, הנה אנחנו מתחילים. אין מה להיבהל מהשם פיננסייר. מדובר בשילוב של חומרי גלם טובים שיחד יוצרים סוג משודרג של עוגה פחושה. אני לוקח חמאה מומסת ומערבב אותה קלות, מוסיפים לחמאה המומסת את הדבש ומערבבים. בקערת המיקסר אני מניח את כל החומרים היבשים. 240 גרם אבקת סוכר, 80 גרם אבקת שקדים, מנופים כל אחד בנפרד, 70 גרם קמח תופח, קורט מלח. את כל האבקות אני מערבב במיקסר על מהירות נמוכה עד לאיחוד. במקביל, בקערה נפרדת, אני מקציף קלות את החלבונים באופן ידני.
חשוב להקציף את החלבונים עד שמחליפים את צבעם ללבן. מוסיפים את החמאה עם מסת היבשים ומערבבים עד לאיחוד. מאחדים את מסת החלבונים עם מסת היבשים עד לקבלת תערובת אחידה. יוצקים את המסה לתבנית מרופדת בנייר אפייה. חובטים את התבנית קלות על משטח העבודה להימנע מבועות אוויר. פורסים את השזיף או כל פרי אחר שאוהבים ומסדרים על גבי העוגה. עופים בתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-22 דקות. מצננים קלות את העוגה, מניחים את העוגה על צלחת הגשה ומפדרים באבקת סוכר. מגישים לצד כוס תה. הגענו לאחד המאפים שאני לא מצליח לעמוד בפניו. במיוחד אם מדובר בבוקר משפחתי ועוד של שבת. מאפה שמרים עם טרד וגבינות. כדי להכין את הבצק, אני לוקח את קערת המיקסר לפניי, ולתוכה אני מכניס פנימה קמח שמרים, כ-750 גרם. נגמרו ימים שאני צריך לקנות גם קמח, גם שמרים, הכל במוצר אחד. חוסך לי זמן, עושה לי את העבודה קלה יותר. אליו אני מוסיף מעט סוכר, דמררה. בצק שמרים שלי הוא מלוח אמנם, אבל עם מעט סוכר, כ-70 גרם. ואני מוסיף בנוסף אליו מעט משפר אפייה, כ-10 גרם. עוזר לי כמובן לקבל נפח מאפה בגמר אפייה טוב יותר. ואני מוסיף כ-3/4 כוס מים, כ-180 מיליליטר. כל זה נכנס ללישה. בנוסף אני מוסיף 3 ביצים ומעט שמן זית, כשליש כוס. כל זה לישה של 5-7 דקות עד שמתקבל בצק אחד. הלישה של בצק שמרים היא לישה מעט ארוכה יותר מבצקים אחרים, כי אנחנו רוצים לקבל אלסטיות שהבצק יוכל לשמור על הנפח שלו גם לאחר האפייה. מה שחשוב להיות מעט סבלניים ולהקפיד על זמני לישה. לאחר כ-5-7 דקות אני מקבל למעשה בצק שהוא לא יפה, אבל הבצק הראשוני מסמן לי שזה הזמן שאני מכניס פנימה את החמאה. אני מפעיל את המיקסר שנית במהירות איטית ומתחיל להכניס פנימה חמאה בטמפרטורה שבין המטבח לבין המקרר. לאחר כ-10-11 דקות לישה, אני מכניס את ה-20 גרם מלח, שתי כפיות, ומסיים את הלישה דקה, לא יותר, עד שהבצק למעשה מקבל את כל המלח ואוסף אותו. שימו לב, כי המלח מחמם את הבצק, אני מוסיף אותו בסוף התהליך. אוקיי. זהו זה, בצק שלי מוכן. את הבצק אני משאיר בקערת המיקסר, מכסה במגבת מטבח, הדפחה בטמפרטורת החדר כשעה, בינתיים אני לא מאבד זמן, ומכין את המלית. אני לוקח טרד, טרי, שטוף, חלקו כמובן קצוץ, מה שלא, אני מיד אראה לכם. אני לוקח חופן מן הטרד, עזרת סכין, וקוצץ. זהו, שימו לב, אני קוצץ את הטרד גס, לא דק מדי, כדי שעדיין יהיה לי תערובת שתקבל גם את הגבינות וגם תישאר תפוחה ואוורירית. אני ממליץ לעשות את זה בקערה אחת של מיקסר. אני מכניס פנימה את הטרד. גם אם זה נראה לכם כמות גדולה, אל תחששו, תקף עם הגבינות.
התערובת תאבד מהנפח שלה, כדי שתהיה לנו תערובת למעשה של תרד טעימה, וגם שתישאר לאחר האפייה העסיסית, אנחנו מכניסים פנימה גבינות. אני בחרתי עבורכם שני סוגים של גבינות נהדרות, שאהובות עליי במיוחד, גבינות למעשה מחלב עזים. אחד, אני לוקח גבינת עזים רכה, 5%. גם נותנת טעם מיוחד וגם מרקם עדין. אליה אני מוסיף גם גבינת פטה, שאת הפטה אני לוקח ומפורר ישירות על גבי התערובת, מעל קערת המיקסר. היא גם תיתן לי גיוון מבחינת המרקם, וגם תעשה את המלית מעט מלוכה, אבל בצורה עדינה הרבה יותר מגבינה אחרת. מי שלא אוהב את הטרד יכול להמיר את זה כמובן בירקות אחרים, כמו עלי מנגולד, שאותם אני ממליץ מעט מעט לרכך, כמובן בתהליך טרמי, או להשתמש בחצילים, או בכלל סוג ירק אחר. עדיין עם אותם גבינות, המאפה שלנו או המאפה שלכם יהיה נפלא. מהירות איטית, זמן מאוד מאוד קצר. זהו זה, כמה שניות למעשה התערובת התחברה ביחד, טרד והגבינות. אני מוסיף מעט מלח ומעט אגוזים, שוב אגוזי מלח שאותם אנחנו קולים לפני ועדיין קוצצים, שהאגוז נשאר עם מרקם פריך וגס. אתם בבית יכולים להמיר את זה בסוג אחר של אגוזים, לוז, צנוברים, שקדים. אני אוהב במיוחד את השילוב של הטרד עם הגבינות עזים יחד עם האגוזי מלך. ריבוף קצר, מעלית מוכנה. המעלית מוכנה, הבצק תפח, זה הזמן לצאת לעבודה. מרכיבים, בצק לאחר כשעה, הבצק כמובן תפח. את הבצק אני לוקח ומניח על גבי משטח העבודה. אותו אני מחלק לשלושה. אני ממליץ לכם, לפני שאתם חותכים, תסמנו, ורק לאחר מכן, לחתוך. יחידה אחת מבין השלוש, אני מניח על גבי משטח עבודה, ובעזרת מערוך, אני מרדד את הבצק. בזכות זה שהבצק נח, הרבה יותר קל לרדד אותו. אם אתם מרגישים בבית שהבצק נדבק למשטח עבודה, מעט קמח על גבי משטח עבודה יקל עליכם את פעולת הרידוד, אבל לא יותר מדי קמח. מעט קמח. גם למעלה. אני מרדד את הבצק שמרים לעובי של עד 0.5 סנטימטר, אם אתם יכולים טיפה פחות, כפי שאתם רואים פה, גם על הכיפה. מה שחשוב, בסופו של דבר, לעבוד עם מעט קמח כדי שהבצק לא ידבק לכם, אחרת הוא יקרה. אחרי שהבצק מרודד, מה שנותר לי זה לקחת מן המלית, ואני אראה לכם טכניקה אחת, איך לעבוד עם הבצק השמרים המלוח שלנו, ביחד עם המלית. אני לוקח חלק מן המלית, בנדיבות, מורח את המלית על גבי הבצק, משטח אותה באופן אחין, גם אם לא הגעתי לכל הבצק, אין שום בעיה. תכף אני אראה לכם איך עושים את זה בצורה כזו, שתוך כדי הגלגול אנחנו נדאג שכל המלית תתפזר באופן שווה בתוך המאפה שלנו. אופציה אחת זה לגלגל את הגלילה כל הזמן, ואז המלית נמתחת יחד עם הבצק. אופציה שנייה זה לקחת את הבצק בצורה הזו, לחוות בו קלות על גבי משטח עבודה, ואז הבצק גם נמתח יחד עם המלית. המלית מתפשטת ומתפזרת לאורך כל המאפה שלנו. לאחר שהכנתי את המאפה, אני יוצר את הצורה שקו התפר למטה, ומכניס מתחת את שארית הבצק. תבנית. ממליץ גם בתבנית הזאת לשים או שמן או נייר אפייה.
וכפי שתראו מיד, אני מניח במרכז התבנית, הבצק הזה הולך לתפיחה של שעה, מעט שמן זית, שמן זית הולך נהדר עם התרד, מעט מלח גס מעל, לא הרבה, תפיחה של שעה, שוב, כדי לתת למאפה שלנו גם מראה מאוד מיוחד לאחר האפייה, אני דואג לקחת מספריים למאפה שכבר תפח במשך שעה, ועם המספריים בזווית של 45 מעלות, אני חותך כל 5 סנטימטר, ואז מה שאני יוצר, אני יוצר למעשה דקורציה, ומצד שני, במהלך האפייה, יש לי הרבה מים בגבינה שרוצים לצאת מבעד לבצק, אני מאפשר להם לצאת מבעד לאותם פתחים שחתכתי, וככה אני יכול לקבל את המאפה בשלמותו גם לאחר האפייה. בשלב הזה, אם אתם רואים שחסר לכם מעט צבע, אפשר שוב מעט שמן זית, לא הרבה. השמן ייתן מראה מבריק וגם פיגמנט. שוב, אם אתם רוצים עוד מעט מלח, לא הרבה, מפזרים מעל, מלח גס, וכל זה, כמובן, לאחר שעה תפיחה, כפי שאתם רואים, הולך לאפייה לחום של 170 מעלות, אפייה של 35 דקות. המאפה שלנו יצא מהתנור, הצטנן מעט, אתם יודעים, אחרת אי אפשר לחתוך אותו, שהוא מאוד מאוד חם. כפי שאתם רואים, עם הנייר אפייה, אין בעיה לעשות את זה. גם התבנית מוליכה חום בצורה טובה מאוד. כל המאפה שלנו אפוי כהלכה. נפרוס ממנו פרוסה של שבת בבוקר. שאצלנו מאוד אוהבים. כלי הגשה. מעט עלים, ככה ליד, גם לצבע, גם לבריאות, לימון, מעט שמן זית. זה הזמן להתאסף סביב השולחן, שולחן של שבת בבוקר. אנחנו כבר ממשיכים עם אורחת שקוראים לה חצי שירה, תכף תדעו למה. בתיאבון. כמו בכל תוכנית, גם הפעם אני הולך להראות לכם שקונדטורה יכולה להיות גם בריאה. הפעם נמצאת איתי אורחת מיוחדת שיודעת דבר אחד או שניים על אורח חיים בריא. היי שירה? היי. או חצי שירה? חצי שירה, כן. מה שלומך? בסדר, מה שלומך? מצוין, כיף שבאת. כיף להיות פה. אני מאוד שמח. עם הניחוחות הטובים. מצוין. היום אנחנו נכין ביחד עוגיות בריאות עם קמח מלא, יחד עם שקדים, כפי שאת רואה כאן, וקינמון. קינמון, או שאוהבים או שלא אוהבים. אוהבים, אוהבים. אוהבים, אנחנו אוהבים. וכפי שאת רואה, אנחנו מתחילים בתהליך של כליה. אוקיי. אני מכניס פנימה כ-100 גרם של אגוזי לוז, שהם למעשה יהיו החלק של הקאבר, החלק העליון של העוגיה. אוקיי. אותם, כפי שתראים מיד, אני לוקח ישר על האש ל-5 דקות. גם הטעמים נפתחים, גם הארומה, בסופו של דבר שאנחנו נריח. וכל המטבח יתמלא בריח של אגוזים. יש לי כמובן ידית, גם עם מתכת, אבל שלא מוליכה חום, כך אני יכול להחזיק בצורה נוחה את המחבת. בזמן שהאגוזים בכלייה, ספרי לנו מאיפה בא השם חצי שירה. טוב, חצי שירה זה כי ירדתי חצי ממשקלי. הייתי בעברי מאוד מאוד גדולה. נושקת ל-140 קילו. ובגיל 23 פשוט קרה לי משהו והחלטתי שאני חייבת להילחם על החיים שלי, כי זה היה באמת משקל שהוא מטורף. 140 קילו לבחורה בגיל 23. של שמרים, של בצקים, של כל הדברים האלה. שכל החיים לפניה בגיל 23, חברות וחברה ובכלל. וזה בהחלט מרכיב מאוד משפיע. והחלטתי לעשות מהפך, אבל הבנתי שאני לא יכולה להתנתק מהאוכל שאני כל כך אוהבת, ואצלי הבעיה הייתה רק מתוקים ושוקולד, וכל דבר שהוא שמרים, תופח, בצקי וכו'.
ופשוט החלטתי שבמקום לאכול עוגה שלמה, אני אוכלת פעם, פעמיים בשבוע, קצת. קצת זה יכול להיות פרוסה שתיים, אבל אני לא מתעלמת מזה לגמרי, כי זה אני. אני נולדתי אוהבת לאכול, אני כנראה גם עמוד שאני אוהבת לאכול, ואין מה לעשות, זה החיים המודרניים. אוכל הוא אחד מהנאות החיים, אין ספק. לגמרי, אבל אחד מתוקים, בשבילי. לרדת במשקל כזה, למשקל שאת נמצאת בו היום, זה כברת דרך. תראה, זה כברת דרך, זה המון ויתורים, זה ספורט, זה לדעת לשים לעצמי סטופ לפעמים, זה לעצור כשאני באמת מלאה ולא לדחוף, לדחוף, לדחוף כמה שאני יכולה. וזה, אני חושב שהמילת מפתח זה ויתור, כי אתה לא צריך לוותר ולאכול אוכל דל ומסכן, אתה צריך לאכול אוכל טוב, פשוט מינון סביר, בגלל זה יש לי בבית הכל, אין אצלי שום דבר שהוא אסור, או לא מכניסים הביתה, או כל הדברים האלה. אני מסכים איתך שצריך לאכול במידה, אז בוא נעצור רגע פה, במתוקים, נתחיל להכין את המתוקים שלנו, ומיד נמשיך. כפי שאת רואה, אני הכנתי פה מעבד מזון, כי בעזרתו אנחנו מכינים את העוגיות. אני אשמח אם תעזרי לי להכניס פנימה את השקדים. השקדים הם ללא קליפה, שקדים טחונים, כמו קמח. אוקיי. אבקת סוכר. ואני מוסיף, כפי שאת רואה, קמח מלא. גם מקבל את הטעם של אותו דגן, למעשה שזה החיטה, וגם למעשה אני אקבל גוון לעוגיה. יש לי גם את השקדים, גם את אבקת סוכר, גם את הקמח, מעט מלח. ובטח יוצא לך הרבה לעבוד עם קמח מלא, כי נמון מעט. מעט, בדיוק, כדי לשמור קצת למעלה, מצוין. אני מפעיל במהירות אחת, כדי שכל התערובת תהיה אחידה. כמה שניות, ועכשיו מה שנותר לנו לעשות זה להכניס את הנוזלים. יש לי כאן חלב וחמאה, שאותה המסתי. את יכולה כבר להכניס נעימה את החלב, מצוין. וגם את החמאה, החמאה קצת יותר חמימה. מצוין, הכל בפנים. אוקיי. מערבבים, קצר מאוד, שוב מהירות אחת. העוגיות שלנו, שלב א', מוכנות. שלב הראשון, להכין את התערובת, אנחנו סיימנו. ואנחנו מיד נתחיל עם הכנת העוגיות, ונחזור אחר כך לשמוע עוד כמה טיפים לאנשים בבית כדי לעשות את זה נכון. אז כפי שאת רואה, אני הכנתי פה איזושהי שבלונה מסיליקון, שיש לה למעשה עיגולים עיגולים אחידים, שקל בעזרתה ליצור בבת אחת כמות גדולה מאוד של עוגיות. אוקיי. עבודה נעשית ישירות על גבי מגש, תבנית אפייה, שאותה פשוט מרבדים בנייר אפייה, כדי שאפשר לחלץ את העוגיות לאחר האפייה בצורה קלה יותר. אוקיי. מה שאנחנו נעשה ביחד, זה אנחנו ניקח מהתערובת, ואנחנו נניח בחלק אחד, שימי לב שאני לוקח היא בעזרת מרית. עם המרית הזאת, אני יכול להמשיך לעבוד בצורה הזו. הן באמת דקיקיות. הן באמת דקיקיות, ולא סתם אנחנו קוראים להן ככה. כן. דקיקי קינמון. אני יכול גם לעשות את אותה פעולה יחד עם פלטה. מי שיש לו בבית יכול לעבוד בצורה שכזו. באמת שזה אחד הכלים השימושיים. הפלטה. כן. באמת היום שאת נמצאת כמה שנים כבר אחרי ובתוך התהליך, והוא חלק מחייך, מה באמת אפשר להגיד לאנשים בבית? לעשות נכון יותר. לא לוותר על כלום. כשאתה מוותר, אתה מגיע לנקודה של מסכנות, ואף בן אדם לא רוצה להרגיש מסכן ושאסור לו, ואוי ובוי, עכשיו ראיתי את מיקי מכין את זה, ואני לא יכול לאכול את זה אף פעם, כי זה הרגשה נוראית, במיוחד למי שאוהב את זה. מי שלא אוהב את זה, זה כבר משהו אחר. אבל אם אני רואה איזשהו מתכון שבא לי להכין, שיהיה הכי מושחת שיהיה, אז אני מכינה, אני אוכלת פרוסה שתיים, ואני יודעת שזה הניצחון שלי. כשאת אומרת שבא לך להכין, אני יודע שאת כותבת הרבה מתכונים בריאים. גם, כן. ומכינה הרבה דברים שלמעשה מורכבים מפחממות מורכבות. גם, אבל אני גם מכינה המון דברים מושחתים. כל מי שרואה את התמונות שלי, של הקינוחים המושחתים שלי עם שש קומות של דברים מהנגים וטעימים, אז זה לא מבין מה הקשר שלי לעולם ההרזיה, אבל זה הניצחון, זה באמת, בשביל בן אדם שאומר, פעם אכלתי את כל העוגה, היום אני אוכל פרוסה שתיים ונותן את זה לאורחים, וזה ניצחון ש... זאת אומרת, עדיין אנחנו אוכלים מה שאנחנו אוהבים, אוכלים במידה,
עושים ספורט? עושים ספורט. כמובן שאם אפשר לעשות יותר בריא, אז לא קרה כלום, אבל גם עוגת שמרים כהלכתה, וגם עוגות גבינה, וכל העוגות האלה, זה כן. אני חושב שמבלי הטעים לי, אנחנו, גם אם זה בריא, אנחנו מן הסתם נחזור בסוף לחפש משהו טעים. ברור. ושאתה רואה שאתה אוכל את זה, וכל חודש המחוג היה זז לי עוד קצת אחורה ועוד קצת אחורה, למרות הכינוח הגרנדיוזי שאכלתי, זה ניצחון אמיתי. אז מה שאני אביא מדברייך, שהתהליך למעשה הוא מאוד ארוך וחשוב, עוד פעם, הוא כל החיים, להקפיד כל הזמן, כל הזמן על הדרך. נכון? כל הזמן נזכור שבסדר, ויהיו ימים שאני אוכל 4 פרוסות שהתפרעתי נורא, ולמחרת אני חוזרת לתהליך, והכל חוזר חלילה ולא קורה. יש מעידות בדרך. תמיד יש מעידות. אבל צריך להתקדם, ולחשוב תמיד קדימה. זה ברור. והנה, שימי לב, אני מרים את השבלונה, ואז כל העוגיות שלי מוכנות. הן מוכנות, אבל את זוכרת את האגוזים ששמנו למעשה במחבת? כן. ואותם אנחנו יכולים כבר עכשיו לראות. פשוט קצצנו במעבד מזון. אוקיי. והטכניקה שאני מיד אראה לך, זה אני מניח מהאגוזים הללו בחלק הקדמי על העוגיות. אוקיי. אבל אני רוצה להניח על כולם, וככה זה לוקח לי הרבה זמן אם אני מסדר שוב עוד אגוזים על כל עוגיה ועוגיה. הטכניקה שאני אראה לך היא טכניקה שכזו. אני מניח בצורה רחבת לב את כל האגוזים האלו. אוקיי. אני אקח אליי בצורה הזו. אני מחזיק את התבנית ו... מקפיץ אותם בקיצור. מקפיץ אותם. אוקיי. ולוקח אליי, אותו דבר אני חוזר על הפעולה מהצד השני. הופ, הופ. כל מה שנותר לנו בסוף, זה לקחת אחר כך את האגוזים שנותרו, להניח על גבי השולחן, ולאסוף אותם, בדיוק, לפעם הבאה. אוקיי. מצוין. הנה, העוגיות שלנו כעת מוכנות. כל העוגיות קיבלו את המעטה של האגוזי לוז הכלואים, שאותם גרסנו, כמובן, כדי להגיע למצב שיהיה לנו נעים לחך. Okay. גם בנירות, יהיה לנו הוגיה מחייכת, וגם קמח מלא, שכחנו מזה, נכון? נכון. בדרך המוצרים שיש בהם גם קמח מלא וגם קינמון, הגוון של ההוגיה מטעה. בפעמים אנחנו חושבים שכבר מוכנות, מוכן וזה עדיין רך. צריך לשמור על הזמן הזה, וגם מובן על הטמפרטורה שהתנור חם מראש. אוקיי. Okay. 180 מעלות, 8-10 דקות, וההוגיות מוכנות. מעולה. שירה, העוגיות שלנו מוכנות, יצאו מן התנור, הארומה של הקינמון, יחד עם האגוזי לוז. העוגיות עצמם, כפי שתראי, מסודרות, בדיוק כמו שהיה בשבלונה. אפשר לראות את האגוזי לוז למעלה. יש גם את הפריחות של העוגיה. העוגיות האלה, בגלל שהן כל כך דקיקות, אני ממליץ, את יודעת, לשים בכלי אטום 5-10 דקות לאחר שממש התקררו, ולא לחכות עם זה הרבה זמן בגלל הלחות. אבל, לפני שניתם אותם, מעניין אותי לדעת, אני יודע שאת עושה הרבה בנושא של הבישול הבריא והאכילה הבריאה, ויש לך בלוג מאוד מאוד ידוע. נכון. ומה מתכון הדגל שלך? אני חושבת שמנת הדגל שלי זה, אני עושה מעולה פרגיות, שבדרך כלל אני שמה בהם כל מיני רטבים מתוקים, סויה, תאנים יבשות וכל מיני דברים שמוסיפים חגיגיות. ביף בורגיניון, באמת, המון, אבל אני בעיקר מפורסמת בעוגות שלי, כי אני כל פעם מחפשת איפה לדחוף עוד מרנג, עוד קרם ברולה, אז עוד... אז מה העוגה הכי שאת יכולה להגיד לי עכשיו ככה בשליפה? העוגה הכי טובה שאני עושה זה עוגת פררו רושה. באמת, בכל מיני וריאציות, פעם אני שמה קוקוסים, ופעם אני שמה אגוזים אחרים, ופעם אגוזי לוז, ופעם... אני אגיד לך שגם אצלי בקונדיטוריה היא אחת המבוקשות. והיא עוגה מדהימה, וזה באמת עוגה שאני צריכה להחזיק את עצמי חזק. רגע, את לא אוכל לפני העוגה הזאת? בוודאי שאני אוכל. מה, אני אעמוד ואתרח ובסוף אני לא אוכל? אני אוכלת פרוסה יפה, שלא להגיד רבע עוגה. אבל שוב, זה מוגדר. אני אוכלת פרוסה אחת, גג, שתיים, הייתי באטרף, אכלתי שלוש, וזהו, למחרת עוגה נשלחת מעבר ליום. יש משהו שאת לא מרשה לעצמך לאכול? לא. אין כזה דבר. אוכלת הכל. חוץ מדברים שאני לא אוהבת, אבל אני לא, למשל, אני לא משוגעת על צ'יפס, אני לא אזמין בכוח צ'יפס. אבל את משוגעת על חלווה, עד כמה שאני זוכר. אני משוגעת על חלווה, אני משוגעת על פקן מסוכר, אני משוגעת על שניהם ביחד, אבל זה באמת דברים שאני נורא אוהבת. אני חושב שמה שעוזר לך הרבה, גם להמשיך לאהוב את זה, ולטעום מזה, בלי ככה יותר מדי חסכים, עדיין עם מגבלות, זה גם הספורט שאת עושה. גם הספורט, יש פה חשיבות מאוד מאוד גדולה, כי שריפה קלורית של נשים היא די נמוכה. וכמה פעמים בשבוע את עושה את זה? אני עושה בין 5-6 פעמים בשבוע, שעה וקצת. שפו. אבל שוב, זה חצי שעה תמורת פרוסת עוגה, זה די משתלם. אני לא צריך להגיד, אני בדיוק כמוך, רק שנמצא כל הזמן סביב כל המתוקים והמאכלים. כן. ואני דווקא מגיע למצב
שאם אני לא יושב לאכול מסודר, אז אני אוכל כל היום, בלי הגבלה, ומגיע הביתה, מגיש רעב. וגם אני עשיתי את התהליך, אמנם ראשוני, רק עכשיו, לפני כמה חודשים, דרך הספורט ודרך ההתניה הזאת שאני... זה מדהים, זה... קודם כל אתה נראה נהדר. תודה רבה. וכל הכבוד שאתה עומד, כי אם אני הייתי עובד בקונדיטוריה, סביר להניח שלא הייתי מתארחת כאן היום, אבל זה באמת מדהים, כי זה הניצחון, זאת אומרת, זה המקצוע, זה מה שאתה מתעסק איתו, ואתה לא יכול להעלים את זה מהחיים שלך, אז... תודה, לגמרי, צודקת. שפו. אפרופו ניצחון, מגיע לנו לטעום. ברור, וכמובן, עמלנו קשה, כן, זה... אתה יודע שגם אני הכנתי לך איזה שהוא כלי, שאפשר לקחת את זה ככה בטייק אווי, ועדיין לשמור על העוגיות פריחות. אז ראשית... אנחנו שומרים עליהם בבטן פריחות. אז זהו, אז ראשית אנחנו נאכל וניטעם, ואני אמשיך לארוז לך. שיהיה לך מה לאכול אחרי האימון היום בערב. בשנש, כן. לגמרי, זה חשוב. כן. גם טעים, גם בריא. תודה רבה. והנה, יש לך. וככה, מה שנותר, אנחנו נסדר באיזשהו כלי הגשה, כדי שכמובן יהיה לנו בהישג יד. אורחים תמיד מגיעים אלינו, ועוגיות ליד קפה או בכלל תה, במיוחד בעונה חורפית שלפנינו, תמיד הולכות רק נהדר. רק להתקרבל מתחת לפוך עם העוגיות. שירה, תודה שהיית איתי, מאוד שמחתי לארח אותך, ריגשת אותי. ולמדתי, ולכם בבית אני מקווה שנתתי כמה רעיונות איך להמתיק את השבת בתיאבון.